Are you ready? Oh, I'm trying to keep on dying, אני כולי מתרגשת יחד עם כל לוס אנג'לס, להקת הדג נחש נמצאת כאן. שמעתי אתכם מתכוננים, וחבר'ה בקהל אמרו, וואו, בשום מועדון מלוס אנג'לס אין כזה סאונד טוב. אז עם איזה שיר אתם מתכוונים לפתוח היום? אנחנו נפתח עם הסאונד של סלומון, באמת שמחים להיות פה, מועדון מעולה עם מערכת סאונד מעולה, ושמחים לחגוג פה את שש, התקליט שלנו, ולעשות את הסיבוב איתו בארצות הברית. מה עבר עליך משנת 96? הכי משמעותי. וואו, הכי משמעותי? שנולדה לי בת. ואחרי זה הלהקה, את יודעת, כל מה שעברנו. שישה אלבומים, מאות אם לא אלפי הופעות בארץ, בעולם, מלא מקומות. יאיה, נכון? איך הייתה הטיסה? הייתה הטיסה בסדר גמור. ארוכה קצת. הגענו לוונקובר. לקחנו איזה 27 שעות, אבל סבבה, עכשיו אנחנו מתמודדים עם הג'טלג, ובסוף עוד ננצח אותו. אנחנו מרוויחים אתכם לפני הג'טלג, אבל החבר'ה בסן פרנסיסקו הם קבלו אתכם קצת הפוכים מהג'טלג, לא? אתה לא חושב? אנחנו בדיוק מתוששים מהג'טלג, אליי מרוויחה אותנו בדיוק אחרי הג'טלג, אז אנחנו מוכנים להופיע עירניים. אז אליי, סן פרנסיסקו, ומה אחר כך? אחר כך לס וגאס, ואז אנחנו עוברים לאיסט קוסט, לקור. לתת סיבוב קטן שמה, ואז הביתה. ספר לי על הכלי. אני מגן סקסופון ועל כלי נשיפה אלקטרונית שיקרא איווי. אה, ראיתי אותך בחזרות, איזה כלי מגניב. אנשים יגנבו על זה, אני אעשה על זה קלוז-אפ. בטוח. אתה עם הנעליים אדומות, כן, ראיתי אותך על הבמה. ראיתי אותך. טוב, נעבור לדודו, שיגענו אליך. מה שלומך? הכל בסדר? בסדר גמור, מעולה, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אז אתה עדיין ירושלמי או שעברת לתל אביב? אני עברתי לתל אביב לפני הרבה שנים. הנה אני בא. כן, משהו כזה. אבל אתה לא פרייר. לא פרייר. ממש לא. אף אחד פה לא פרייר. מכל הנוכחים אף אחד לא פרייר. אולי קצת. כן, האמת שכן, אנחנו די פריירים. אתם מתרגשים לפני כל הופעה או שאתם אוכלים את זה בלי מלח? מתרגשים, יש התרגשות לפני כל הופעה. וזה כיף. סך הכל אנחנו מופיעים שעה וחצי. גם לכם יש קבוצת כדורגל, גם אתם ביתר או רק שענן? רק שענן. טוב, משה, הגענו אליך. שלום, משה. שלום. אתה נחת בטיסה, היה בסדר? כן, בסדר גמור. מוכן להופעה? נראה לי שכן. אני הולכת לשאול אותך שאלה כמעט בלתי אפשרית, איזה שיר הכי אהוב עליך מהשירים של הלהקה? זה בלתי אפשרי לענות על זה. זה כמו לשאול איזה ילד אתה אוהב יותר מהילדים שלך. גם... איזה שיר יש לך חיבור מיוחד אליו? אולי כתבת את המילים, אולי אתה מעורב, אולי... נראה לי שקמתי, כי יש לי כל הזמן סולו טופים שם, אז אני כזה... לא, אין לי משהו כזה. אני אוהב את הכל. תגיד, להחזיק להקה כל כך הרבה שנים, כולם יודעים גם כאן באמריקה שזה משימה בלתי אפשרית. מה אתה חושב על הדבק שלכם? מי הדבק? מי הדבק פה של כולם? נראה לי שזה כולם ביחד, זה לא... כולם ביחד? בואו, תראו איך הם התפרסו לי, אני מצטערת. בואו, תתקדמו אליי, בואו. מי הדבק שענן? אתה הדבק? אני המסיר כתמים. אתה המסיר כתמים? לא, אין דבק אחד. כל פעם יש למישהו את התפקיד שלו בקבוצה. מה האחוזים של הרווקים בקבוצה הזאת? שליש. שליש? נכון? הנה, הם עושים לו פרצופים, כן. מי רווק שירים יד? יש פה בחורות בלונדיניות בחוץ מ-UCLA שרוצות לדעת מי רווק. רווק בתעודה או רווק ביום-יום? רווק בנשמה. פנוי רגשית. יש לנו גם סלוצקי וגם רק סלוצקי. רק סלוצקי. טוב, בנות, לחזור הביתה. תחזרו ללמוד. די, בלי צחוקים. שנן, כן. כולם יודעים שהדג נחש זה בעצם פרמוטציה, אני אוהבת לקרוא לזה, של נהג חדש, כי אתה אמרת שאתה לא רוצה שכל פעם שירו לבלבל את האויב, שמי שרוצה לצפצף לנהג חדש, פתאום איזה הדג נחש. אז חוץ מעל נהגים חדשים, על מי עוד אתה אוהב להגן? להגן על מי עוד?
אני אוהב להגן על עצמי. לא יודע, לא יודע על מי אני אוהב להגן. שנן, אני הולכת לשאול שאלה, ולכם יהיה זמן לחשוב. אותו אני מתקילה. אבל אני עוברת עם המיקרופון לכולם. יש פרס בסוף? כן, כן, כן. תראו מה, זה קבוצה. אני הזמנתי בייביסיטר וסנדוויצ'ים, זה קבוצה גדולה, זה להקה, זה לא צחוקים. קודם כל, הצלם עושה, ג'ונתן פרונן ביקש שאני אגיד שהוא קנה את כל הדיסקים שלכם מקורי בארץ, שהוא בא לארץ. לא בתגלית, הוא בא בחוץ לתגלית, הוא בא לצבא. אז הוא קנה, הוא אמר, יש להם את הדיסקים הבוטנים, הם במבמבה על העטיפה. אז הנה, הוא צודק. אז הוא, הנה, זכרתי, ג'ונתן. The bumper sticker. אוקיי. טוב, אז השאלה הזו המשותפת שאני הולכת לשאול את כולם, ואני שואלת את זה את כל המרויינים שלי, שזה 250 עד כה. מה? תודה רבה. אמא, הלו, מה זה עד 120? אני מצלמת גם סרטים, דרמה וזה. אז אני לא רק מראיינת. אז מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים עד כה? ושים לב, יש נוער שסומך על המילה שלך. אני יודע את התשובה, לגלות? כן. עכשיו לגלות? כן, ברגעים האלה ממש. עכשיו? אני, הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים זה שאני הייתי אבא. ולא העובדה שאתה משפיע על רבבות סטודנטים, בני נוער, דותיהם ובתיהם, בתי אב? מקום שני זה הרעיון הזה. זה המקום השני הכי טוב בחיים שקרה לי, אבל המקום הראשון זה שאני הייתי אבא. תכף אני מגיעה אליכם, אבל השאלה השנייה המשותפת לכל המרויינים שלי זה מה החלום שלך בלי הגבלה של כסף זמן, כולל השפעה חברתית, כולל הכל. מה החלום שלך? שלום במזרח התיכון. שלום במזרח התיכון? אתה יודע שפרס מגיע לפה שבוע הבא. שרידה שמישה ענן. לא, די, רציני, נו. באמת? טוב, מה החלום השני שלך? שני שלי? שאתה יכול ממש לממש אותו, הרי אתה לא תלך עכשיו לאנואר סאדאת ו... את זה אי אפשר לממש, כאילו, את השלום במזרח התיכון. אני זוכרת שאמרת באחד הראיונות שאתה זוכר את אנואר סאדאת מגיע לארץ, ואתה התרגשת נורא. אני זוכרת. הייתי דרוך. טוב. רוצים לקצץ לנו את הזמן, אז... We love you, UCLA. איך זה היה? אוקיי, אז מה החלום שלך השני, אמרנו? אחרי שלום במזרח התיכון? כן. יש שם מישהו איזה חלום? שני. מה הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים? גם, הילדה שלי. ושלך? הילדה, ילדות. ואתה? הרעיון הזה זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. או, תודה. מה הדבר? יאיה, נו, אל תחזב אותי, יאיה. זה מה שאני רציתי להגיד. אז הרעיון הזה זה, יאיה, וואו, יאיה אוהב אותי, ואתה? אין לי משהו מיוחד להגיד. הכי טוב שקרה לך בחיים. אולי ההופעה הזאת בלוס אנג'לס? זה לא, אני שומר את זה לעצמי. אוקיי, שאלה אחרונה, מתי פעם אחרונה שהייתם באמריקה? לפני שנה. אז הסיבוב התחיל כאן, נכון? אנחנו הראשונים, לא? ונקובר, סיאטל וכאן. ונקובר, סיאטל ואנחנו לוס אנג'לס השלישים. ורוצים שאנחנו נסיים, אז אני רוצה להודות לכם. תודה רבה שבאתם. לוס אנג'לס ממש בהתרגשות, הולך להיות פה קהל שמת עליכם, אוהב אתכם. תודה רבה שבאתם, שעשיתם את כל הדרך אלינו. תבואו מהר וחזרה, ואוהבים אתכם. ותגידו משהו לחבר'ה ב-UCLA, משפט, משהו. אהלן, UCLA, what's up? תודה רבה לאדג נחש! ובואו נשמע אתכם שערים. אדג נחש, עושים ביקופציונים. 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 שלום, אנחנו כאן בלוס אנג'לס בהופעה של הדג נחש. שלום, איך קוראים לך? קוראים לי עמית, נעים מאוד. עמית, אתה מישראל? אני ישראלי במקור, בטח. חי בלוס אנג'לס, אוהב את המקום, אבל ישראלי תמיד, בא לביקורים. איך שמעת על ההופעה? חברים. איזה שיר שלהם אתה הכי אוהב? אנחנו לא פריירים. אנחנו לא פריירים, בטח, אנחנו ישראלים, אנחנו לא פריירים. איזה שיר של הדג נחש אתה הכי אוהב? קליפורניה, קליפורניה, איזה שווה. אז זה אומר שאתה לא פריירים, אנחנו לא פריירים. לא פריירים, לא. זה להקת היפ-הופ שאתה יודע שהם התחילו בשנת 96 כבר. בן כמה היית בשנת 96? וואו, איזה 8. בן 8? 10. הנה, הם מתחילים. יאללה. קרחנו. קרחנו. שרונה, ביי, ביי. היי. הנה, יש לנו, הנה, שרונה פה.